Konnichiwa! I am Nasi Sirton Alerkat Mamtak Shtia. אז של דמויות, איך קוראים להם? פריקורה? פריקורה? אני אבדוק רגע. פריקורה פורי פורי שייק, ככה קוראים לזה. אז הדמויות האלה, הבנתי שזה כאילו הסלמור המודרני. משהו כזה, פחות או יותר. אז בואו נראה לכם את האריזה החמודה הזאת. ככה היא נראית. וזה ההוראות מאחורה. והיא מאוד פשוטה, צריך סך הכל חלב, שיש לי את זה פה. וקרח, שיש לי את הקרח טטריס שלי, שמישהו ראה את הסרטון שקיבלתי אותו בערוץ הגיימינג שלנו, תבדקו. לינק בפרטים. אוקיי, אז בוא נתחיל, פותחים את האריזה. מוציאים את הכל. אוקיי, אז מה יצא לכם? כוס חמודה ומקסימה עם הדמות הזאת. מי מכיר את הדמות שיגיד לי בתגובות? והיא מקסימה. ויש לו גם כל מיני מספרי מדידה, אז ככה אפשר להשתמש בכוס לכל מיני פרויקטים אחרים. אם זה צריכים לבישול וכאלה דברים. מגיעה לי אבקה וקש. וגם קק לכוס כזה. אז אנחנו נכין שייק. איזה כיף. אני אבדוק אם יש עוד משהו בשקית. לא, אין כלום בשקית, זה הכל. מעניין. אז בואו נתחיל. קודם כל לוקחים את החלב ושופכים עד הלבבות נראה לי. אתם רואים את הלבבות? אתם רואים? זה שלוש הלבבות האלה. אז בואו נתחיל. הגעתי נכון? יהיה, פחות או יותר נכון. נשים את החלב בצד. ואז אני שמה את הקרח. אני אשתדל. נשים קובייה אחת. נשים את הפלוס. איזה טטריס חמוד. יאו. שופכים את ההפקה. נראה לי הייתי צריכה קודם לשפוך את ההפקה ואז את הקרח. אבל לא נורא. אנחנו נשקשק את זה גם ככה. היום אני שופכת את כל האבקה בפנים, שזה ריח מתוק ומה זה תותי. מילקשייק תות. עכשיו סגרתי את זה, ובוא נשקשק. מוכנים? אוקיי, ניירתי זה טוב טוב, יש בועות, איזה יופי. נראה לי זה הולך להיות טעים, אני מקווה. כי לפעמים כל ההפקות הטעמים האלה הם בדרך כלל מלאכותי כזה. איזה יופי. כסף, כסף. ים, ים, ים. אז בואו נפתח את הקש שלנו. אני ראיתי איזה סרטון ביוטיוב שמגיע איזה סירופ, אבל כנראה בערכה הזאת זה לא הגיע. אולי זה יבוא בערכה אחרת. אבל בוא ניתן את השייק שלנו. אז סגרתי את הפקק חזרה, אני לוקחת את הקש, ויש פה חור כזה עם איקס, פשוט דוחפים בפנים. נו. הצלחתי, שמעתם? זה מה שהצלחתי. אז בוא ניתן. יוצא לא רע בכלל. וואו, ממש טעים. וואו, זה ממש טעים. יש לזה קצת טעם מלאכותי כמובן, כי זה אבקה וזה לא תות אמיתי וזה לא גלידה, אבל יצא ממש טעים. זה ממש מרגיש כמו שייק, אבל עדין כזה חלבי, כאילו מחלב. אבל עדיין, זה יצא ממש מגניב וטעים, וזה ממש כיף, וואו. ציפיתי שזה יהיה מגעיל רצח, אבל לא רע בכלל. כמובן יש טעם לוואי כזה של תותים, אבל עדיין, כאילו, זה סבבה. וואו, אני ממש נהניתי מזה. זה ממש טעים, ממש כיף.
וחוויה. אוקיי, אנשים, אני מקווה שנהנתם. עד שכחו לזו לייק, לכתוב לי איך קוראים לדמות הזאת. וזהו. את כל ההרים האלה, פשוט מהמם. ממש מקום רגוע, שמים מוזיקה, ויש לי פה חברה. שלום. שלום. אה, איזה חמודה. היא ממש חמודה. זהו, אנחנו עם חברים פה נהנים. וזה אח שלה עם אחר.